יש למנדי, הבכור והמאמם שלנו, שהוא אח מופלא לשניאור, הנחת תפילין. מזל טוב. וכן, תודה. ב-770 בכפר חב"ד, והתכוננו, וסמלות יפות לבנות, ואני באתי לכאן אחרי שאפיתי 4 עוגות, וכן, ומנדי אמר, אמא תראי, אני לא רוצה ששניאור יגיע, הוא יתפוס את כל הפוקוס, אתם לא תוכלו להיות איתי. וואו. ומנדי מחליט, כי זה האירוע שלו. ושניאור לא יהיה. ושם, במקומות האלה, אני נמדדת. ובמקומות האלה גם מתכווץ לי הלב בו זמנית. כי אנחנו המון פעמים לא יכולים להיות משפחה שלמה. וואו. הילד שלי באותו זמן יהיה בבית ספר שלו, בבית ספר תקשורת. יתנהג בהתנהגות שלו. ואנחנו נצטלם בלי ילד אחד, שהוא מאוד מאוד משמעותי ומאוד חשוב. אבל אם הוא יהיה, האירוע לא יהיה אותו אירוע. השולחנות לא ייראו אותו דבר. אני לא יודעת מה יקרה למגשים של העוגות, ויכול להיות שהוא גם ייעלם או יברח. אז זה כל פעם בחירות מאוד מאוד קשות. הבטן מתהפכת.